אחד על שניים. לבוטבול. שולח את המתפרצת קדימה. טלקסקי עם הכדור. רפי אושונו בצד אחד. בצד שמאל לחכה ארבטמן. עדיין טלקסקי. מעלה שוב כדור לעבר השער. איזה שער! עכשיו הוא מעלה את הכדור וקלר אוכל אותה בגדול. שער נפלא של טלקסקי, הפועל תל אביב 3, ביתר ירושלים 1. תראו את המבצע היחיד הזה. איזה גול, 60 מטר הוא רץ עם הכדור, והוא גם רץ בצורה מאוד חכמה נגד כיוון התנועה של אלברמן כדי שלא יחטוף את הכדור. המיקום של קלר נוראי, אבל אין לו ברירה, הוא יצא לכיוון הכדור, היה בעיה לצמצם. כמה הוא בחר מהבחור הקטן הזה, כמה הוא קטן, ככה הוא בחר במשחק שלו. פעם שנייה עם המון ביטחון ועם המון רגש, שער ענק, ענק. פשוט גדול, שער מספר 4 עונה לדימיטר טלקסקי.